עד שלא שומעת חנק ונשברת צלע, לא הייתה משחררת. ושואבת איזה יפה, איזה מוכשרת, אז שהיא תקל שבי, תאכלי, קוראת לכל השכנות שלה, בנט חי, יענו הבת שלך שלי, בואו תראו אותה, לא, תראו איזה יפה, תראו איזה מוכשרת, ואני כולי באורות, מה זה באורות, איזה אהבה, ככה מעיפה את היד, בלי כוונה, צלחת מתנפצת על הרצפה, ודודה סעדה, יא מטומטמת, יא מפגרת, אין לך שכל, את לא רואה שום דבר, יא מבולה, יא טרומה, ראיתם איזה מטומטמת, אני אומרת לה, סעדה, דודה סעדה, למה את צועקת? אני צועקת! אתם שמעתם אותי צועקת! אני לא צועקת! אני מדברת בהרגש. וגם, כשאני מדברת, כל הגוף שותף לשיחה. הידיים, הרגליים, הראש. אנחנו נמצאנו את הברקדנס. רק המחשבה מייצרת אצלי תנועה. מה את רוצה? שאני אהיה כמו זאת, תהיה על השכנה כל היום ככה? סמאטה, יש לך אולי בצל? כאילו מישהו תקע עליי איזה מקל בתרומה שלה. אני אומרת לה, לא, דודה, אולי היא מחזקת את רצפת האגן.